אני סיימתי עכשיו את הפגישה השנייה שלי ב-24 שעות האחרונות עם הגורמים השונים בעיריית ירושלים וברשויות הביטחון וההצלה. אני מתרשם שהעבודות הללו מתבצעות היטב. אני מבקש מהאזרחים להישמע להוראות של כוחות הביטחון, לא לצאת מהבתים אם אין צורך בכך. הסופה עדיין לפנינו, אני מקווה שהיא תהיה פחות קשה מהסופה של השנה הקודמת, ואני מזכיר שיש לנו שלוש משימות. אחת, הצלת חיים, שתיים, רציפות של שירותים חיוניים, ושלוש, ערבות הדדית. אני מבקש מאזרחי ישראל לפקוח עין על השכנים, על הקשישים, על הנכים, לעזור להם כפי שאתם תמיד נוהגים לעשות זאת. יש לנו מסורת מבורכת בתחום הזה. כל ישראל ערבים זה לזה, גם בפעם הזאת. תודה לכם.